המלכותי, האלוהי, המשפטי. הרי בסוף אני מחריג ששניים אלה נשואים בפני אדם ואלוהים. עכשיו הודיעו למטבח שהחופה והחברה עשו אותי רעב נורא. זה סיוט, ומותר לי כבר למות.
תן לי שעון. אני מפחד המון. זהו כישוף שביוטל. לבטל אותו יוכל רק לב אוהב שיעמוד בשני תנאים, שלושה לילות. ראשית, להתאפק מאוד ואת הסוד לא לגלות, שנית אסור לו למהר או את הדרך לקצר. ואת, גם בלי לדעת זאת הצלחת יפה כמו שני לילות. לצערי במצבי אסור אפילו לקוות שאת אותי גם תאהבי. אך אם תסכימי לנסות, ותעמדי בניסיון, גם כל היום האחרון, בסוף הלילה השלישי את הפוצים לעד השיב. גם בלי לדעת את כל זה, ליבי שלך. ביצורים ובמקרים כאלו, וגם יודעת את התרופה במקרים.